חמסן שלכם, ההופה היי, שחוגגים עכשיו עשור? כן, אני ביחד, כן. אהרון פררה, לא, כן. לא. צריך לומר, אבי דור, אהרון פררה ויגאל בשן. אנחנו ביחד. נושמים. כן. שבע שנים לפני כן היה. אנחנו חוגגים היום עשור להופה היי למעשה. אני ראיתי אגב השבוע בערוץ הראשון, תסלחו לי על הביטוי. ערב, כל יום אחרי הצהריים אתם שם עם טנקים ועם חיילים ועם שמחה וששון, והילדים יוצאים מכליהם כשרואים אתכם. את האמת, הילדים או האימהות? זה שילוב. שילוב. שילוב קטלני. שילוב קטלני. האמת היא שאני, אירופאי זה 10 שנים היום בשבילי. בשבילי זה עשור אמיתי, הם הצטרפו לפני 7 שנים. הם הינוקות. כן. איך אתם מסתדרים איתו עם האחתיאר הזה? צעיר מאיתנו, תאמין לי, בלב ובנפש, צעיר מאיתנו. שמעת חינוך? שמעת? אתה מאלף אותה. חינוך. אתה מאלף אותה. זה טקסטים כתובים, זה הכל כתוב. זה בבית גולדמינט, כל חודש שבוע. איך הוא מתנהג איתכם? על הכיף כיפק. תן דוגמה על הכיף כיפק. משלם בזמן. לא, באמת, אנחנו, תראה, אנחנו 7 שנים ביחד, ו... אני יכול להגיד שאנחנו חברים, נכון? אנחנו חברים על הכיפק, מכירים אחד את השני ממש טוב, מבט מספיק, אנחנו ממש לא מתלוננים. למה יגאל לא מסכים לזה? מסכים, הוא מסכים. אז אני מסכים, אז הכל מהפחד הוא מדבר. חבר'ה, צאו לדרך, מה? עם מה? מה יוצאים לדרך? מה יהיה? קריאה. לא, בואו נדבר על העשור רגע, עשור. כל יום ב4, בערוץ 1. זה כבר אמרנו. כן. זה כבר ירקנו. אני רוצה לחזק, והייתי רק רוצה להגיד שבתשיעי, באמת, בשבילי זו התרגשות גדולה, לנובמבר, בשבת בבוקר, אנחנו מופיעים בסינרמה. אני כבר הזמנתי קודם עם הילדות. בסינרמה, חוגגים עשור אמיתי. אמרתי לך, לא תוציא אותי מהבית בשבת בבוקר. אני אוציא אותך בסוף. עד סוף התוכנית. בכל פינה שיש בארץ ישראל, כנרת ומדבר, קיבוץ ועיר וכפר, ואז אני לוקח שיר אחד לתת. הופה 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 היי, שידענו את ההופה הופה היי, שאתה עסוק כל כך, זה לדרך אל תשכח, שידענו את ההופה. אוהל הגליל, הופה צליל גיטרה, מנדולינה וחליל, ואז אני נרגש כל פעם מחדש כשכל הילדים שרים איתי וככה. יותר חזק שידענו את ה... Shut up!